בקיבוץ אלונים יש מקום קסום שנקרא שילובים. האמת היא שזה יותר בית מאשר מקום. בית של סדנאות ואימונים, בית של קורסים ואנשים, בית שמלא בנתינה והקשבה, קבלה וחברות טובה. בית שקירותיו עוצרים בתוכם סודות וחיים שלמים של אנשים. בעיקר בית של אהבה. בית שבו אנחנו לומדים, מתעצמים וחוגגים. שילובים בשבילי זה שלושה דברים. דבר ראשון, שילובים זה מטען. כמו שמכשיר נייד צריך מטען בשביל לעבוד, בן אדם צריך מטען בשביל לחיות. שילובים זה מטען של אנרגיות חיוביות, של שמחת חיים, של התלהבות, של התרגשות, של חיות. שילובים זה גם שעון מעורר. מאיר אותנו מהתנהלות ותרדמה בתוך עולם של דפוסים ואוטומטיים. ומזכיר לנו לחיות בערנות, להיות רגישים לסביבה, להיות אותנטיים, לחיות כאן ועכשיו. שילובים גם זה סוג של קופידון קטן, שבעזרת החצים שלנו מתאפשר לנו לראות את היופי שבזולת, אבל בייחוד לראות את היופי שבנו ולהתאהב מחדש בנו. שילובים זה ווין ווין, ווין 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 סיטואשן. זה שווה. Of my eye, girl, I never loved one like you. Man, oh man, you're my best friend. I scream it too. There's nothing there ain't nothing that I need. Well, hot and heavy pumpkin pie, chocolate candy, Jesus Christ, ain't nothing please me more than you. Oh, let me go home. עבורי שילובים זו משפחה. עבורי שילובים זה חברות. עבורי שילובים זה המקום שבו הלב, הנשמה והראש נפגשים. עבורי שילובים זה הרבה אנשים טובים שבאים לגדול, לצמוח, לתת ולקבל באהבה. עבורי שילובים זה חדר כושר לחיים. עברתי שם שינוי מדהים. אני מסתכל על החיים שלי לפני הסדנאות ואחרי הסדנאות, ואני בן אדם אחר לגמרי. אם לפני הסדנאות אני הייתי פשוט בן אדם ממורמר, פסימי, לא הערכתי את עצמי, לא אהבתי את עצמי. פשוט לא היה לי טוב. הגעתי לשם, עברתי את הסדנאות, לאחר מכן גם באתי לסייע, ובאמת אני יכול להעיד על עצמי שאני בן אדם אחר לגמרי. אני אוהב את עצמי, אני נהנה יותר מהחיים, אני מאפשר לעצמי דברים, ואני נמצא בשילובים הרבה, וזה עושה לי רק טוב. אני לומד כל פעם משהו חדש. אז תבואו גם אתם, תעשו לעצמכם טובה. החיים יפים, מותר ליהנות, הכל בסדר. תודה.
תבואו לשילובים. מקסימום, זה יצליח. Jade, Alexander, do you remember that day you fell out of my window? I sure do. You came jumping out after me. Well, you fell on the concrete and nearly broke your ass and you were bleeding all over. הלכתי לשילובים בעקבות המלצה של חברה. הלכתי עם שתי חברות כי פחדתי, לא יודעת, אולי להרגיש לא בנוח, אבל מהרגע הראשון שהכננו את הרכב ונכנסנו, הרגשתי שאני נכנסת לתוך בית עם משפחה. מקום שכמעט מההתחלה אתה יכול להרגיש שאתה יכול להגיד הכל, שאף אחד לא שופט אותך, שאנשים שם בשבילך, פשוט להיות אתה. סדנה שהיא מתנה לחיים, באמת מתנה לחיים, בלי שום סיסמאות. פשוט ללכת ולעשות משהו בשביל עצמנו, בלי לחכות שמישהו יעשה עבורנו. וזה לא סתם עובר מפה לאוזן, כי כל מי שמגיע לשם וחווה את זה, רץ לספר לכל מי שהוא מכיר כמה חשוב שהוא יעשה את זה. אז תבואו. אני הגעתי לשילובים בעקבות הבן שלי. שהגיע לשילובים בעקבות הגרוש שלי. שהגיע לשילובים בעקבות חברים שלי. והבאתי אחריי חברות. אני חושבת, אני הגעתי לבד לגמרי. לא הסכמתי שאף אחד יהיה איתי. היה לי נורא חשוב להיות לבד. חשבתי שרק ככה אני ארגיש מספיק מוגנת בשביל לדבר. הבן שלי הצטרף ביום השני, וזה היה נפלא. זה היה כל כך נכון שהוא היה שם איתי. ובאמת המקום הזה כל כך מוגן, שזה היה ממש בסדר, שהוא יודע ושומע ורואה את התהליך שאני עוברת. זה שינה את השפה אצלנו בבית, זה שינה את הקבלה שלי, את עצמי, ואת האמונה שלי שאני יכולה לשנות את מה שקורה לי בחיים, ולעשות את החיים שלי כאלה שאני אהיה מאושרת בהם, שאני אהיה מה שאני רוצה להיות. ולכן אני מעבירה את זה הלאה. פשוט ככה זה טוב. Place and I rushed you out to the hospital. You remember that? Yes, I do. Well, there's something I never told you about that night. What did you tell me? While you were sitting in the back seat smoking a cigarette you thought was going to be your last, I was falling deep, deeply in love with you. And I never told you till just now. Let me go home. Home is whenever I'm with you. Let me go home. Home is when I'm alone with you. Home, let me come home. Home is wherever I'm with you. Oh, home. Yes, I am home. Home is when I'm alone with you. שנה וחצי הייתי במקום לא טוב בחיים שלי. הייתי במקום של חוסר הערכה עצמית, איזושהי תקיעות מסוימת, הרגשתי לא ראויה. ואז חברה טובה שלחה אותי לסדנה להעצמה אישית, סדנה שנקראת בדרך לצמיחה בשילובים. בסדנה הזו קיבלתי כלים להערכה עצמית, לקבל את עצמי ואת החוזקות שלי ללא איזושהי שיפוטיות או ביקורת כלפי עצמי וכלפי הסובבים.
ואז הגעתי למצב ולקבלה שאני כן יכולה וכן מגיע לי, ואני אוהבת את עצמי כפי שאני ואיך שאני. אני ממליצה לכולם לעשות את הסדנה הזאת ולקבל את המתנה הכי טובה בחיים שאני קיבלתי. הסדנה הזו היא מופלאה והיא מעניקה דרך חדשה בחיים ואיזושהי שלווה פנימית. שילובים, הבית השני שלי. החודש אני חוגגת שנה, מאז שהתחלתי את בדרך לצמיחה הסדנה הראשונה. שנה מאז שהכרתי אנשים שהראו לי דרך עיניים מי אני באמת, וכיוונו אותי להבנה שאני יכולה להגיע לאן שרק אבחר. ההכוונה, התמיכה והאהבה האינסופית, החינמית הזאת שקיבלתי ועדיין מקבלת, חיזקה אותי, עשתה אותי טובה יותר לסביבתי ובעיקר לעצמי. הסדנאות והלימודים שעשיתי השנה העשירו אותי במידע, בתובנות, והעמקתי לרבדים שלא הכרתי בעצמי לפני כן. התמודדתי עם פחדים ודברים מהעבר שפחדתי להתמודד איתם, והבנתי שגם השמיים הם לא גבול. לא חשבתי שאזכה לכזו מתנה. לא ראיתי את זה כמתנה עד שעשיתי את בדרך לצמיחה, ואז הבנתי שזכיתי. לא רק בי, ולא רק מלימודי האימון עצמו שעשיתי כל השנה, אלא גם הכרתי אנשים מדהימים שבאמת באים כדי להיות, כדי להרגיש וכדי להתרגש. תודה רבה לכם, משפחה יקרה. אדווה לוי. זה אני, ככה זה טוב, אז אמרתי בדיוק כמו שאני, ככה זה טוב, אז דבר